מוזיקה היא דבר מדהים, אך בנוגע לבחירת גיטרה ראשונה, ישנם לא מעט דברים שיש לשים לב אליהם. ומה מכריע מעל הכל בסופו של דבר? מה שהילד לא אוהב, הוא לא ינגן עליו. זאת אומרת, הילד חייב לאהוב. הוא בוחר בסופו של דבר את הדבר, אני נותן לו כל מיני גיטרות ליד, הוא מנסה, מרגיש. אחרי שבחרנו גיטרה שאהבנו, הגיע הזמן ללמוד לנגן באמת. ומסתבר שלהתחיל זה לא קשה בכלל. בהתחלה אין יותר מדי מה להדריך. אין יותר מדי, זה פרקטיקה, זה לשבת על התחת כאילו ולנגן. כמובן שגיטרה צריכה גם טיפולים, כדי לשמור על איכות הצליל לאורך שנים. אחד הטיפולים נקרא סטאפ. סטאפ לגיטרה זה דבר שאני ממליץ לעשות גם לגיטרה שיוצאת מהחנות, בגלל שאתה עוד פעם אתה לא יודע באיזה מצב היא נמצאת כרגע, ובסטאפ אנחנו בעצם מסדרים את הגיטרה שתהיה נוחה לנגן. אני קורא לזה הטיפול 10,000 של הגיטרה, שהוא חשוב לעשות, תלוי בנגן, גם אם הוא מנגן הרבה, אז הוא גם פעם בחצי שנה או שנה, חשוב לעשות את הסטאפ הזה. ראינו שגיטרה צריכה טיפול ותחזוק, וראינו שללמוד לנגן זאת לא משימה בלתי אפשרית. אז קדימה, למה אתם מחכים?